אביב רק דיבר על הסנקציות, פשוט הרים לי להנחתה קצת. כן. הנה דוגמה איך אומרים, ענישה קולקטיבית, שהרי כל כך מתנגדים פה בישראל במלחמה מול הטרור. זה אחד האמצעים, זה הפעלת לחץ גם על האוכלוסייה האזרחית, כדי שהיא תפסיק את הפס ייצור של המחבלים שהיא מייצרת. ובמקרה שלנו, האוכלוסייה האזרחית הפלסטינאית היא בעצם המפעל, הבית חרושת הכי גדול של המחבלים, מזין את ארגוני הטרור, כי במשטרים כאלה, אפילו בעזה, גם משטר כמו חמאס לא יכול להחזיק יום אחד בלי מנדט מהעם. וכשמדברים פה בישראל על, זה לא בדיוק ענישה קולקטיבית, אלא אמצעי מניעה קולקטיביים, מיד קופצים כל ארגוני השמאל ואומרים שזה דבר שהוא פסול ואסור, ואני בספק גם אם דבר כזה יכול לעבור כרגע בהרכב בג"ץ. כן. אבל הנה דוגמה בעולם. לא כל הרוסים תומכי פוטין, ולא כל הרוסים תומכים במלחמה באוקראינה, אבל עדיין הסנקציות שהמערב השית עליהם, השית על כולם, גם על אזרחים הרוסים באופן פרסונלי. ואף אחד שם במערב לא טען שזה דבר פסול. לפעמים אין דרך אחרת. פוגעות באזרחים שלהם. טוב. זאת אומרת, רואים מה קורה היום באירופה ובארצות הברית עם המחירי נפט, אינפלציה והכל, כולם מושפעים.